ביחד בקיץ, והיינו נהנים. והיום, ברוך השם, ברוך השם, הילדים גדלו, יש לך נכדים, עוד מתחתנים בעזרת השם. אנחנו כבר במדרס השני של הגיל, שנזכה כולנו לראות נכדים, ואת כבר, הנכדים כבר נינים, וארוחת שיניים שלך. ארוחת שיניים שלך. מי? כן, מי? כן, אהבה. מי זה? הבית שלך, היה רופא שיניים? מי? ציון. רופא שיניים בבניין שלך. אבל הוא מת, יום אחד הוא ניקה בתחצר מהמראה. זאת אומרת, פעם אחת מהכל ופעם אחת מהמראה.
שכיבדת אותי ובאת ושכיבדת אותי ושנגעתם. Thank you.
אני מאמין בשכונה, אוקיי? אני מאמין בשכונה. אנחנו כל בוקר היינו מחכים.